אני הולך לעבודה, תברכי אותי. אתה הולך לעבודה? אבל שאני הולך אותך ושאיך הכל טוב, ואיך שילך רק צריך. היא תקום, היא תיזכר בזה. היא תהנה מזה. מה אכפת לך? לא יצאת ככה, השארת אותה והלכת. זה יעזור לך עד הצהריים. בצהריים תרים טלפון הביתה. תגיד את האמת. גבר בעבודה אוהב להתקשר הביתה, כן או לא? אומר, אדוני, יש לי את העבודה שלי, אני צריך את הטלטול שלה גם כן. תרים טלפון הביתה. הלו, מה נשמע? בסדר. מה שלומך? בסדר. מה בסדר? בסדר. הכל בסדר? בסדר. מה חדש? רגעי. מה שהיה הוא שיהיה, לפני הבחירות יסדרו את הכבישים, זהו. אם היא עצבנית, היא מוסיפה עוד מילה. אם היא עצבנית, היא מוסיפה עוד מילה. מה אתה צריך? אני לא צריך כלום. לא צריך כלום? אתה בדרך כלל מתקשר רק אם אתה צריך משהו, לא? אני לא צריך כלום. רציתי רק להגיד לך, שהיום בבוקר יצאתי מהבית, אמרת לי בוקר טוב וחייכת. החיוך שלך תקוע לי במשקופים, במחשבים, אני נתקע בקירות, אני לא יכול להמשיך עם זה. אני חייב לבוא הביתה מוקדם היום. נתק את הטלפון, אני תשמע תגובה. אני אומר לך, אם היא באותו זמן עייפה, היא עושה את הבית יסודי. יסודי היא עושה. היא אכלה את הטרץ של פופאי. היא הולכת להעיף את בלוטו. מה אכפת לך? מה אכפת לך? בערב אתה בא, אתה לא תבוא מרפסת מחכה לך. מה יש? בעלי, מה קרה? עוד עצה. אוכלים. גבר ואישה לא יודעים את הערך של לאכול ביחד. הם לא מודעים לזה. אם אתם לא יכולים לאכול 3 ארוחות ביום, לפחות, לפחות ארוחה אחת. חובה, ארוחה אחת ביום. לאכול ביחד, גדולה לגימה שמקרבת את הלבבות. אתם לא יודעים מה זה כשאוכלים ביחד, זה לא יאומן. אישה משקיעה באיזשהו אוכל, הוא משקיע, אומר לה בואי, מסעדה. יש אישה אחת אקדמית, שהיא מתעסקת רק בקריירה, ולא מעניין אותה לא בישולים ולא בית וזה, כלום. יום, ובעלה מרוקאי. אז היא עוד אומרת לו, בעלי, קח אותי בקשה למקום שכף רגלי לא דרכה שם מעולם, לקח אותה למטבח. תשקיע. לא צריך להשקיע על זה. קצת. אחד אמר לי, בטלפון אני רוצה שתיתן לי עצה. אין לי זמן אפילו, אתה יודע מה זה? אני עובד קשה. תגיד לי מה אני עושה, למה תמיד אני בא הביתה? יושב בשולחן, עובר 15 דקות, אני מתחיל לריב עם אשתי. למה? אמרתי לו 2 שאלות. אתה בא הביתה רעב ועייף, כן או לא? אומר לי, רעב ומחרות. זאת אומרת, עייף גמור. אמרתי לו, ויש אוכל מוכן, כן או לא? אומר לי, בדרך כלל לא. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, יש לנו 6 ילדים, והיא עסוקה, אתה יודע, באותו זמן בדיוק המקלחות של הילדים, ואתה יודע מה זה ילדים, זה כמו סבון עפים לה, בלט, בלט, בלט. אחד נכנס לה לביוף, היא לא מוצאת אותו עד עכשיו, אחד עף, אחד הלך, אחד רץ לערום למרפסת, עושה לה גשם, היו, היא לא יודעת, והיא רצה וזה. אמרתי לו, הבנתי את הבעיה שלך. באיזה שעה אתה יוצא מהבית, מהעבודה? אומר לי, מהעבודה אני יוצא 8. אמרתי לו, תצא 7:45. וזה יהיה לך שלום בית. 7:45? כן. אתם יודעים, היה עוצר באיראן. מי שב-8 בחוץ יורים בו. יורים בו, כל השוטרים מוכנים, ב-8 עומדים. 7:45 רואים בן אדם רץ, השוטר כיוון את הרובה, הרג אותו. אמר לו, בוא הנה, השוטר השני. 7:45. אומר, אני יודע איפה הוא גר, הוא לא יגיע הביתה. אני אומר לך, תצא ב-7:45. תצא ב-7:45. תלך ישר לתוך בית קפה. אתה עייף, נכון? תזמין כוס קפה. חזק, חצי קפה, בלי מים. לא בלי מים. חצי קפה, חצי מים. תזמין מהעוגות האלה שמסתובבות, המשולשות. אחד כזה, תאכל 15 דקות ותלך הביתה. אחרי חודש הוא מתקשר אליי. אומר לי, תגיד את האמת, מה שמת לי בקפה? אמרתי לו, לא שמתי כלום. אומר לי, איך אני אשלום בית? אמרתי לו, פשוט.
אתה בא הביתה עייף ורעב. אישה, דרך אגב, חייבת לקלוט שבעלך מגיע רעב, אסור לדבר איתו. שימי לו ישר כוס קפה ועוגת חנק, סגולה לתענית דיבור, עד שאת מביאה לו מהר מהר את המנות. וגבר לא אוהב מנה ראשונה, שנייה, שימי לו ראשונה, שנייה, שלישית, בקומות. זהו, ככה זה גבר. תני לו. עד שהוא לא אכל, אל תדברי איתו. כשהוא אוכל הוא כבר חצי רדום, מה שתגידי לו מקובל עליו. מה שתגידי לו. אבל הוא מגיע הביתה. אמרתי לו, אתה מגיע רעב. אשתך עם הילדים חושבת שאתה במקום לשבת שם בשולחן כמו איזה גולם, תבוא לעזור לה עם הילדים. אתה לא עוזר לה. ואתה עוד יש לך טענות. ואתה אומר, מה אני מביא מזכורת? מה זאת אומרת? היא מתמוטטת, אתה מתמוטט, וכל אחד יש לו טענות. אכלת עוגה, שתית קפה, אתה פחות עייף. אכלת עוגה, אתה גם לא רוצה אוכל עכשיו. תעלה לך עוגה בעבר? מה זה יעלה ויבוא? לא. אז אתה מחכה עד שמסיימת, תכינת האוכל, הביאה והכל בסדר גמור. כלום. אם אתה באמת רוצה לעשות, אתה יכול לעשות. ועוד עצה. גבר שרוצה שיהיה לו שלום בית, איך שהוא נכנס הביתה, עד שהוא הולך לישון. נכון, יש לך כיף שהערב יעבור נחמד? תעמוד לפני שאתה נכנס הביתה. תעמוד. לפני כן. רב שלמה זלמן אוירבך, עליו השלום, צדיק יסוד עולם היה. לפני שנכנס הביתה, הוא היה שם את היד על המזוזה, ומחכה כמה שניות. שאל אותו התלמיד שלו פעם, כבוד הרב, למה אתה לפני שאתה נכנס קבוע הביתה, שם את היד על המזוזה ומחכה כמה שניות ונכנס? אמר לו, אדוני, בן אדם שמגיע הביתה, יש לו את הבלגן של העבודה, את המחשבות של מה שעשו לו, מה שקרה לו, איך היה לו. הוא רוצה להיכנס הביתה, להוריד את כל מה שהיה בעבודה על הבית. אסור. יש בכניסה פילטר. הפילטר הזה קוראים לו מזוזה. שמים את היד על הפילטר. כביכול, ומתחילים להוציא החוצה את כל מה שהיה. כנס הביתה, לבית, לא מהעבודה לבית. כנס לבית מהבית. ככה תיכנס. בן אדם נכנס הביתה. תחשוב רגע, תחכה חצי שנייה. אני מבטיח לכם שלום בית, עם חצי שנייה. חצי שנייה ותחשוב, עזוב, מה היה היה? במה אני יכול לשבח את אשתי כשאני נכנס הביתה? תחשוב. היום היא שילמה את החשמל, ביקשתי ממנה שתלך, זה, עשתה את זה, יופי, פתח את הדלת, שלום לכולם, אשתי, מה שלומך, מה נשמע, תדעי לך שאת מלאך. אמרת לו, איזה מלאך? את מלאך. מה מלאך? תדעי לך, אני אומר לך, אני גאה שאת אשתי. מה יש? עובדה, שאת זה וזה וזה, סידרתי וצלצלתי וחשבתי מי יודע מה יהיה, ואת בשניות סידרת את הכל, אין לך מושג כמה שאני מודה לך. השם ישמור אותך, אני מבטיע לך. היה לה גמה, היא רצתה להוריד עליך היום, חבל על הזמן. אבל עכשיו תשאל אותה, איך עבר עלייך היום? היה כמה דברים, ברוך השם, כמה ניסיונות, הסתדרתי, אתה יודע, מסתדרים. איך פתאום? איך השתנה לה? הכניסה שלך הביתה. אני רוצה לתת עצה לנשים קטנה. תעשי את זה, את מרוויחה מזה. נשרפה המנורה בסלון. 40 שנה היא הייתה שרופה. יום אחד בעלך החליט להיות חשמלאי. הוא לא זוכר בדיוק את הסיבובים לאיזה כיוון, אבל איך אומרים? הסתדר. ונהיה אור. והוא אומר לך, איך זה? מה את אומרת לו? באופן טבעי ורגיל. נזכרת? ברוך השם שנזכרת. שיש לנו בית ומשפחה. יופי, ברוך השם. אתה, איך אתה זוכר? לא התחשמלת? איך אתה זוכר? אין לה שכל. אין לה שכל. תחליפי טיפת המילים ותראי מה יקרה לו. איך זה? וואי, שיהיה לך דוח לעין. שלעולם לא תהיה עיוור. שמשמור אותך איזה ידיים יש לך, ידיים של זהב. אני מבטיח לך שהוא יתחיל לשרוף מנורות לבד. לבד לשרוף מנורות. רבותיי, זה שום דבר, זה כלום. תנסה ותראה. זה עצה מאוד חשובה.